sont venus, ils sont tous là, et qu'ils ont entendu ce cri, elle va mourir, maman. Ils sont venus, ils sont tous là, même ceux du sud de l'Italie, bien même Giorgio le fils maudit, avec des présents plein les bras. Tous les enfants jouent en silence autour. לביביאן, אחותי היקרה, מזל טוב שיהיה לך עד 120, כל טוב, אושר ואושר, ממני, דני, רותי והילדים. אני מאחל לך כל מה שתרצי בחיים ורק טוב. ותמשיכי להיות כמו שאת. ביביאן, שיהיה לך הרבה מזל טוב. ושיהיו לכם שנים טובות, שיהיה לנו לכולנו שנת שלום וברכה, שיהיה לך שנים של שגשוג ופריחה, שנים של התגשמות של כל החלומות שלך, שנים של בריאות, שנים של שלווה, שנים של שפע, של אור, שנים מלאות אהבה, ושתהיה לך גם שנים לנשמה. בקיצור, שתהיה לנו בריאה, זה הכי חשוב, ושיהיו לך שנים מדהימות. לאחותי היקרה, אני חיים, אחיך, אני מאוד אוהב אותך, אני מאחל לך עד 120, לך ולכל הילדים ולבעלך. אני באמת אוהב אותך, ושתהי בריאה ושתמשיכי בחיים האלה. מה אני אגיד לך? שאת לא מזמינה אותי לאכול, אני אבוא גם בלי שתזמיני אותי. טוב ביביאן, באמת אנחנו משפחה טובה, משפחה מאוחדת, ונקווה שנתראה רק בשמחות, גם שלך וגם של הילדים שלנו. תודה רבה, שיהיה לך רק טוב. ביביאן, אחותי היקרה, בגיל 60 היום את מגיעה, אך עלייך להכריז זאת בגאווה גדולה. את נראית מדהים, מטופחת, להפליא בחתיכה, ואם נשאל זרים, אף אחד את גילך האמת לא ידע. תמיד כשאותך מפתיעים, מתענגים מהבית והבישולים. את מכינה מאכלים טעימים מיוחדים שלא מביישים שפים בבתי מלון 5 כוכבים. העוגות מיוחדות בטעמן ומגוונות, רק רזות כמוך יכולות לאכול חופשי וליהנות. הבית כרגיל מצוחצח, מבריק בכל שעה, כאילו נכנסנו למוזיאון השעבה. אישה איכותית נבונה מיוחדת במינה, אני מאחלת לך אחותי הבכורה, קודם כל בריאות, אושר ושלווה, נחת מהילדים, ושנה של אהבה, שנה של הצלחות ועשייה מרובה, שנה של הבחנה בין עיקר לטפל, שנה שבה אולי סוף תפסיקי לעשן. אוהבת אותך מאוד ובבריאותך חפצה, רוצה אותך בקרבתנו עד 120 שנה. מאחלים מרסל וישראל מזרחי ומשפחתה. ביביאן, אחותי היקרה, אני שמחתי לשמוע את דפנה שהתקשרה אליי במסיבה. אני מאחל לך מזל טוב והרבה אושר ואושר והצלחה בהמשך דרכך בחיים, ונשמח לראות אותך במסיבה ועד 120. תודה, מאחל אח שלך קטן, מסעוד. ביביאן, שיהיה לך במזל טוב, רק בריאות, אושר, שמחה, ותשמרי על עצמך ועל הילדים, ותשתף שלום לבעלך, ושיהיה הרבה בריאות בעיקר. אז בינתיים ביי, ושיהיה לך בהצלחה. יש רגעים נגמרות לי המילים, רק הראש מלא תמונות, רעשים ודמיונות, רגעים
נגמרים ההסברים, רק הלב עובד שעות לכסות את הדמעות. אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור הביתה אל ביתי כמו שהיה בילדותי. קורא לך אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור אליי ואל דמותי, שלא אצא מדעתי. לביביאן היקרה, מדברת טובה, אני מאחלת לך עד 120 אושר ואושר, ואל תשכחי אותנו. את האחד והיחידה. איתך גדלתי מגיל 17 שנה, וזוכרת את השבת שבפעם הראשונה באומץ רב וביטחון מלא החזקת מספריים וגזרת לך את השמלה הראשונה בחייך. מאז ידעתי כמה כישרונית את, שמתאים לך להיות מעצבת תופעה, וכך את נראית יפה ולבושה בהתאם האופנה. מאז עברו 40 שנה וכבר את בת ה-60 שנה, ואחד והיחידה. מאחלת לך מזל טוב, הרבה אושר, הרבה בריאות. אוהבים אותך מאוד, שושי ועמי אוחיון. ויביאן אחותי הבכורה והיקרה, בת 60 הינך ונראית כמו ילדה. ברחוב צועדת מלאת גאווה, עם גוף משגע, תמיד מטופחת, מסודרת ונקייה. ונמצאת בשביל אחיותיה ואחיה בשעת צרה. אחותי המקסימה, לא אשכח לך את שעשית לי בשנים עברו. את העזרה הרבה לי ולילדיי, עוד כשהיו קטנים. את ההשכרות של ההורים, כל שנה לקחת על עצמך, משקיעה את כל מרצך ונותנת את טוב ליבך. את עושה זאת באהבה גדולה, ועל כך מבחינתנו את ראויה להערכה. אני מאחלת לך בגיל 60 שתמשיכי להיראות כבת 20, שבריאות, אושר ואהבה לא יחסרו לך בחיים. תלווי אותנו עם עדינות הנפש שבך עד 120. אוהבת אותך מהלב והנשמה, ממני טיטה המגניבה. לאחותי היקרה, נרים כוס לחיים לבא בימים. מזל טוב לביביאן בת ה-60. הכל נעשה בחשאי ולקראת השמורת, כהרף עין התחלפה קידומת. התרגשות לופתה בדמעה חנוכה, הנעורים העלומים חטפו עוד מכה. אל תיקחי אותנו ברצינות, לחלק מאיתנו צריך הרבה סבלנות. היות ואת מודעת להידרדרות, עלייך לנקוט באמצעי בהירות. מזל טוב עד 120, בריאות, אושר ואריכות ימים. אחותך האוהבת, יפה. שמש חמה, אור אהבה, רגש וחום ותקווה, יד הנוגה, שמחה ותוגה, מתמזגים בחימה. الدو فرحان الكون تحتها كل شي منك يا ماما الوالدة ألم ونار تزدر الهموم يا ماما باخا الشربة باخا هوا إلك يوم
אותה קרים, את ערה, את דואגת בזמן מצוקה, ברגעי חרדה, כן את לנו משענת. ויויאן אחותי הבכורה והיקרה, בת 60 הינך ונראית כמו ילדה. ברחוב צועדת מלאת גאווה, עם גוף משגע, תמיד מטופחת, מסודרת ונקייה. ונמצאת בשביל אחיותיה ואחיה בשעת צרה. אחותי המקסימה, לא אשכח לך את שעשית לי בשנים עברו. את העזרה הרבה לי ולילדיי, עוד כשהיו קטנים. את ההשכרות של ההורים, כל שנה לקחת על עצמך, משקיעה את כל מרצך ונותנת את טוב ליבך. את עושה זאת באהבה גדולה, ועל כך מבחינתנו את ראויה להערכה. אני מאחלת לך בגיל 60 שתמשיכי להיראות כבת 20, שבריאות, אושר ואהבה לא יחסרו לך בחיים. תלווי אותנו עם עדינות הנפש שבך עד 120. אוהבת אותך מהלב והנשמה, ממני טיטה המגניבה. לאחותי היקרה, נרים כוס לחיים לבא בימים. מזל טוב לויויאן בת 60. הכל נעשה בחשאי ולקראת השמורת, כהרף עין התחלפה קידומת. התרגשות לופתה בדמעה חנוכה, הנעורים העלומים חטפו עוד מכה. אל תיקחי אותנו ברצינות, לחלק מאיתנו צריך הרבה סבלנות. היות ואת מודעת להידרדרות, עלייך לנקוט באמצעי זהירות. מזל טוב עד 120, בריאות, אושר ואריכות ימים. אחותך האוהבת, יפה.